טוב, יש לי פה עבודה שאני עושה לבד, שזה כבר לא קורה הרבה, שמקלחת שאין בה שיפוע. יצפו פה ישר וגם הניקוז הוא קצת מוזר, אני לא יודע למה הוא פה בפינה. נראה כאילו שהייתה פה אמבטיה או משהו ועשו פה איזה קומבינה, זה בית ישן כזה. פשוט נעשה שיפוע לכיוון הנקודת ניקוז חדש, כי פה אין שיפוע, השיפוע פה אפוי לא הפוך. טוב, הורדנו את הקרמיקה, עכשיו נראה מה קורה פה בכלל. אז אנחנו עושים שיפוע לכיוון הזה בסוף, זה מה יש. בסדר, בואו נוציא מפה את כל הסומסום, נעשה פה איתום חדש, ומחר נעשה פה את הריצוף. שיפוע כמו שצריך. טוב, ניקיתי את זה,
הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה להעמיך פה את הנקודת מים. אני אעשה את זה בדיסק, אתם רואים? יש לנו פה פלס. והפלס הוא אפילו הפוך. אז אנחנו רוצים להוריד פה בערך 1.5 סנטים. ואז זה נותן לנו שיפוע. יש לנו פה יותר מדי חיבורים בשביל להזיז את זה, אז אנחנו נעשה לכיוון של זה. אבל המחנו את זה. עכשיו אני אשים את הפלס לכיוון של זה. אז אפשר לראות שהפלס פה זז לצד. אם אני אמרים את זה, אז יש לנו פה בערך 2 סנטימטר הפרש, וזה מה שאנחנו רוצים בשביל השיפוע של המקלחת הזאת. משתמש ביתומת גמיש של מיסטר פיקס. טוב, כמו סיקה, אפילו יותר נוח. מערבבים אותו עם מים ולא עם החומר של סיקה הרגל שתמיד נגמר באמצע. זה קודם כל, אני סוגר את כל הצד, זה נקרא בעצם רולקה, וגם אני סוגר פה בשביל שאם תהיה מתישהו נזילה היא לא תעבור מעבר לאזור של המקלחון. אני סוגר ככה. השלב הבא זה לעשות מסביב לנקודת ניקוז. ועכשיו אפשר למרוח את הכל עם מברשת בעצם.
זהו, עכשיו קצת ניקיון ולתת לה הכל להתייבש עד מחר, ומחר נרצף את זה. טוב, אנחנו ביום השני, הכל התייבש פה. הטום ומוכן לריצוף. נעשה את כל הריצוף, הניקוז לכיוון הזה, אתם תראו את החיתוכים. נחמד. טוב, אני כאן חותך את הקרמיקות, מכין אותן, מסמן בעצם. טוב, חתכתי את הקרמיקה לפי הקווים שקיימים בחדר אמבטיה, ואז סימנתי קווים, קווי שיפוע, מהנקודת ניקוז עד לפינות של המקלחת. עכשיו אני אחתוך את הקווי שיפוע, בלטה בלטה, ואז אפשר לרצף את זה כמו שצריך, בלי שום בעיה עם השיפוע כמו שצריך.
רוצה להראות לכם פה את השיפור, רואים פה את הרווח. זה בעצם השיפור שאנחנו צריכים, שתהיה זרימה של מים. פה רואים שיפור שהבועה היא לא באמצע. ממש יש ירידה של מים לכל ה... שהשיפור כאן הוא כמו שצריך. שוב, אפשר לראות פה את הזווית. ככה צריך להיות השיפור של המקלחת. אם אין כזה דבר, לא ירדו מים. אם אין שיפור, המים לא יורדים. תדעו. אם מישהו עושה לכם מקלחת ואומר, לא, זה בסדר, מקלחון יעשה את העבודה. לא, מקלחון לא עושה את העבודה. אם אין שיפור, המים בורחים החוצה מהמקלחון. טוב, נשאר לי לעשות פה רובה. תכף תראו. זהו, אז זה מוכן, אפשר לנקות, לשתות ולהגיד את המקלחון ולהשתמש במקלחות.